מוטי תיקונים, מתעסק בכל העניין של התיקון של המזגנים, תיקון של כל מוצרי הכביסה, כמו כגון מכונות כביסה, מקררים, תנורים, מייבשים ועוד. כשאני נולדתי, נולדתי עם ראש גדול. אמא שלי פחדה, שאלה את הרופאים, דוקטור, למה הבן שלי נולד עם ראש כזה גדול? אמרו לה, זה יוצא פרופסור. יצאתי פרופסור לתיקונים, ואני מגיל קטן התחלתי להתעסק בשטויות בבית, בשקע, תקע, פה ושם. היתרון שלי בעסק שלי, הדבר הראשון זה אמינות. אחרי זה גם המקצועיות שלי, שאני מקצועי מאוד. דבר שלישי, היחס לכל לקוח ולקוח שמקבל הלקוח. הזמן ההגעה שלי, היושר שלי. לא להסס להתקשר אליי, כי אני אחד הטובים. איך אומר הפתגם? למוטי פנית, לא טעית. את הכסף לא תשלם סתם, מכל גרוש שתשלם, תקבל תמורה ועד הסוף. זה ההבטחה ממני. הבן אדם הזה, בקשתי ממנו לבוא, יעשה לי תיקון למזגנים. הוא אחלה בן אדם ואחלה עובד, הוא עושה את העבודה בכל הלב. בעבודה שלו טובה, באמת. אני אחד מהקלנטים שאני ממליץ על מוטי. ייעוץ דרך הטלפון זה חינם לכולם, ומי שפונה אליי דרך הסרטון ורוצה להזמין אותי, יקבל 15% הנחה ממני, באהבה ובכיף.